מה קורה חברים? כאן פרטיזן, וברוכים השבים לפרק 3 של הדרך החוצה. הפרק הזה היה ממש ממש קטלני, אנחנו ממש ממש קרובים ליציאה מהכלא בעצם. תישארו, תראו את כל הפרק עד הסוף, אני מקווה מאוד שתהנו, אל תשכחו להשאיר בלייק ובסאב, לכו גם תעשו את זה לליצ'י, ותהנו מהסרטון. תראה למה, אדון, אדוני, אתה מפריע לי. תרד, תרד כבר, תרד כבר, נו, תרד, תוציא את הראש שלך מהמקום הרגיש שלי. נו! יואו, איזה ילד מייק. תפסיק, אתה עושה שטויות, אי אפשר לשחק איתך. קדימה, קדימה. בוא נראה מה הולך פה. מה זה? אני פותח. מה זה? צריך פה שיתוף פעולה ליצ'י, קדימה. יאללה, שיתוף פעולה חבר! וואו, איזה כובד. עוד מרתף בתוך מרתף, מה זה? זה לא, אנחנו בחדר מעברים, אתה טיפש? כן חבר'ה, הבחורים פה רוצים לרדת למטה. תראה, יש בחור אמיץ, הולך ראשון. מה זה, נתן לך ביוף? אנחנו צריכים תאורה, זה מה שהדמות שלי מבקשת. יאללה, אני גם יורד, עזוב אותך, לא צריך שום. אתה עכשיו צריך למצוא פלשלייט, שזה בעצם פנס, קדימה. מצאתי כבר, אחי, תסתכל איזה נועז. זה כאילו הכינו לך אותו כבר. וואי, זה יותר ישן מ... סבא שלי יותר זה. וואו, כפר, תראה זהב, תראה. מה זה, אחי, אתה מסתיר לי? נו, תן לשחק. יאללה, רד. אמא לי, אני מפחד אבל! למה אני לא רואה שאתה... יא בן זונה, לא אמרת לי שרטוב פה. הנה אתה. מה זה הדבר הזה? אני בא אליך, אבל... הלו! תסתכל עליי! למה אני מסתכל למינה ושמאלה שאני לוחץ על הכפתור הזה? תסתכל מאחוריך! מה הלוז? אמר! אני קופץ! איך, יא מסריח, נו! באנו לברוח מהכלא, לא שחק בנו! בוא תעזור לי כבר! מצאתי פה משהו... אגרסיבי. למה אני מסתכל למינה ושמאלה שאני לוחץ על הכפתור הזה, אחי? בוא תעשה לי פה תאורה, בוא תהיה חברי, בוא רגע. לא עושה לך שום תאורה. בוא, לפי דעתי אתה צריך לעשות פה עליי תאורה שאני אוכל להסתכל על הגלגל הזה, או. נו כבוד! מה סגרתי את הביוב כאילו? אין מים יותר? או. אוו. הנה, מצאתי. איך אני יוצא מפה אבל? אני מצאתי. איך אני יוצא מפה, פרטיזן? אני בא לפתוח לך עכשיו את הדלת, חברי היקר. לא רוצה, אני רוצה להגיע לבד. או, יש פה עוד ידית. בוא תעיר לי. איך, הנה, ככה. או, נו, אתה לא מעיר לי. איזה חר. אני נראה כאילו אני נוהג במכוניות של השנות ה-90, אחי. נראה שאתה מוכר. מה זה עצר? הירידה של המים. את זה? אוקיי. מה? והנה. הנה? תביא לי את הפלשלייט. לא רוצה. נו בוא לפה רגע, תראה איזה יופי אני מושיט יד. איזה לא חברי אתה. רוצה לקחת? נו, אתה מסנבר אותי, נו. ליצ'ינו כבר. עזוב, ברוגז. מה? איך זה נתן? אחי, זה נתן לך ביד. לא נשמע טוב. לא, אתה פנס. What the fuck? אחי, האף שלך נתקע שם בכל דבר, נו, אתה דפוק. איזה טעות. יש פה עכברים, אחי. ידעתי שאני הייתי צריך להיכנס, האף והגדול שלך. הנה הדלת, בוא לדלת. אני בא. אימאלה. שיט, זה נעול. שלום! אומך... מאיפה הבאת האבן עכשיו? אנחנו באמצע ביוב. בום! וואו! תראה איזה גבר אני. גם פתחתי לך את הדלת כמו ג'נטלמן. איזה ג'נטלמן? אתה אחת הנקבות, אחי? עוד דלת. זאת לי פה כבר! או, תראה איזה בריונים, תראה. תביא את הפנס חזרה. לא מעוניין. יא בן.
פוינט. איך הם בורחים מהכלא והם בכיף שלהם? אתה מבין? הם פוחדים הם פוחדים מהעכברים והם בורחים מהכלא. פה היינו? לא היינו פה. אתה שומע את העכברים? אחי, אני חשוך לי, אני לא יודע מה אני עושה. או, מצאתי. יש שומרים למעלה. תיזהר. איך אתה יודע? תיזהר. הלו, שומעים? הלו, חברים. בוא חי, בוא. בוא איתי. הנה, יש פה... תעזור לי. חברי הטוב. השאלה האמיתית היא, אתה באמת צריך עזרה? אני באמת צריך עזרה, תראה אני מתאמן. תראה איזה עמדת אימוץ. וואו, אני מרגיש קרוב אליך פתאום. אוו, סרטון, שקט. הדרך הזאת. פתאום נופל לנו משהו. או, אני יודע מה אנחנו עושים. אני ראיתי, זה בתמונה של המס... נכון, אתה צודק. אוי ואבוי. זה לא ייגמר טוב. אוי ואבוי. Just remember to push against my back. It's never gonna work. Relax. It's too high, man. פרטיזן, אף של... אתה כזה מסתובב להסתכל על משהו, פתאום אתה מעיף אותי עם האף. מה זה? לפגוש את זה באמצע. Much quicker if we go together at the same time. עכשיו, חכה לי. טוב. אבל חכה לי שאני... נו, תעלה אתה ואז. עכשיו אני אומר, אתה מוכן? ועכשיו. עכשיו. איזה... גם אתה ראית את השומר הזה שעבר שם מאחורה עכשיו? כן, גם אני ראיתי אותו. חכה לי עכשיו. חכה לי, אני צריך פעמיים עכשיו, אני. יו! ליטי, ישמן! זה אתה ואף שלך. די! חכה לי. וואלה. תעשה. נו. עכשיו ביחד. ו... וגם שיט! נו, ליצ'י! חכה, שיט! עכשיו אתה. פעם אני, פעם אתה. זהו, עכשיו אני... לא, חכה. תעלה. מה זה המשחק הזה? תעלה. מה זה הדבר הזה? וואלה, לא מטפס. נו כבר! טוב! שיט! חכה לי. נו! וואו! פרטיזן, אני גאה בך, פרטיזן, אף פעם לא הייתי גאה בחיים. אחלה טים וורק. עכשיו מה עושים? עכשיו אנחנו נבדוק מה עושים. There's only one place you can get that, the workshop. לא היינו יכולים להסתכל למעלה ולמטה? כן, לפני. יאללה, יורדים! לא, עד שעלינו אבל. הכל בגללך. No childhood tricks up your sleeve? Afraid not. Shit. לא. מה? מה קורה פה? איך הגענו לפה? עלינו חזרה? איזה בולשיט. אנחנו הולכים לקחת את הנו, מסור. אני צריך... לקחת לו את ה... אוו. מה אמר לו קוצים? כן. כבר קדחתי את זה מתחת לרצפה. אחי, תסתכל מה אני עושה. תודה גבר, אני צריך את זה. אוו. לך, תבוא רגע, דבר איתו רגע. דבר איתו רגע, בוא. תשיח את דעתו, שם שומר שמסתכל. לא, הנה, זה אומר לי משהו, בוא. It's been a long time since I drilled best. לא, אתה צריך לדבר איתו.
אני מדבר איתו. הנה, אני מדבר איתו. לך תיקח, לך תיקח, ליץ'. לך תיקח. נו, לך תיקח. לא תודה אחי, אני רק משיל את זה קצת. ביי! ביי גיבור! יופי, אז יש לנו את ה... אוקיי. מה אני עושה, אימאלה? בוא נדבר פה עם הבחור הטוב. דבר עם מה שאומר. מעניין למה? יאללה בוא, נראה לי צריכים ללכת בחזרה ל... אני יצאתי, אני יצאתי, כן כן. אה רגע, לא לא לא, מברג אצלך, גנוב, הוא לא ייתן לך לעבור. למה לא אמרת לי לפני? צריך לעשות פה טריק, חכה רגע. תדפוק, תדפוק. נראה לי אני צריך לדבר עם מה שאומר ואז אתה צריך לעבור, אני חושב. רגע, המברג אצלך, כן, הוא אצלך. בוא נראה מה עוד אפשר לעשות פה, חכה רגע. נראה אם יש לי עוד איזה דברים, אולי... צא כבר, נו! אני לא יכול לצאת, אתה חייב לצאת עכשיו. הנה, אני אדבר פה עם מישהו אחר. Until they blame you for losing them. Hey, watch it. Huh? מה זה? איך אנחנו הולכים לעשות זה? צריך אולי לעשות כאילו... מכות? חכה, חכה רגע. אוי ואבוי. לאן אני מסתבך פה, אחי? אוי ואבוי. נראה לי צריך ליצור מכות, בוא נראה. אתה צריך... איזה משהו. מה אתה עושה פה? מה זה זה? היי, אני שמעתי. אוקיי. אחי. לך, לך לשומר. Let me help you, בוא נראה. היי, גארד, אתה מנסה? אתה לא רואה שאני עושה? תקום אחר. וואו, וואו. תודה רבה. בזה אני אקבל את ההמבר נקסט ויק. אני יכול עדיין לשמור אותך. נו יאללה, לך שומע, זה הדבר האחרון שיכולנו לעשות, נו. אין, אבל הוא לא נותן לי לדבר איתו. אולי אני אנסה להעביר. לא, אה, מצאתי משהו. מה מצאת? מה? איך מצאת את זה? מה? תראה לי. סמאגל רץ' טו יורסל, עשיתי כבר. זוז. רגע, הכנסת את זה לבפנים כבר? לא, זה עדיין עליי. צא, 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 אני יצאתי. רגע, רגע, לך לחור, לך לחור, לך לחור, לך לחור. אני הולך להתחפש משהו, אבל החור סגור. לך לחור, הוא לא סגור, אתה רואה? אני לא יכול, אי אפשר יותר. הנה, לך אליו. אני לא יכול, לא נותן לי. הנה, הנה, פתח, פתח. לא, אתה לא יכול. הנה, עכשיו אני יכול. אנחנו פשוט בלשים. נייס! לא, אני יכול לצאת. נו, עכשיו זה אצלי. יאללה, רד, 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 אימא לי! ג'יימס בונד. זוז כבר, נו! היי, למה אתה דוחף אותי? כי אין לנו זמן, שיט, תודה כזה. זה הבדיקה של שומרים, זה? נראה לי זהו אותנו. לא, אחי, נראה לי זהו אותנו. יש פה עוד בדיקה, יש פה עוד בדיקה. יש פה עוד בדיקה, הנה, הנה. אתה, תיכנס אתה ואני אעביר לך דרך החלון, תיכנס אתה. היי. מה קורה? זה הטרדה מינית, אחי. רק בלי שישים לב, אחי. מה, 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 מה? מה, מה, מה? אוקיי, אוקיי. אני ממשיך, אחי, אני ממשיך. נו, הוא לא נותן לי, אחי. הנה, אני... הוא לא מכניס לי. הנה. מה זה? לא, רגע, חכה, חכה. בוא, בוא. תכנס, נו. אולי יש פה עוד טריק, חכה. או שלא. עזוב אותך שטויות, בוא כבר. נו, תזוז. למה לי לזוז? או, זר, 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 שם אמור להיות פה איזה קטע. לא, לא, לך מהם, לך מהם. אתה, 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 אתה. היי, בויס, יש לי פרובלם. מה זה? תראה לי, תראה לי, תראה לי, תראה לי, זה עובר פה. כנס, כנס, כנס. מה קורה? די, פר... פייט גוין און. יש משהו גוין און, דאונסטרס. אני חושב שזה פייט. נלך, אוקיי, סטפ אסייד. איך הם מאמינים לכל דבר? אני עבדתי כבר. אני עברתי כבר. גם אני בא.
פשוט לך לתא שלך. אה, זה התאים שלנו. כן, זר מה שומר שם. לא, לא, הוא ייתן לי זה. אבל הוא עושה לך בדיקה אולי לפני, חכה. לא, לא, לא. לא עושה שום דבר. רגע, אז אני... הוא לא נושך, אחי. אני תא לידך, אני חושב. אוקיי. בודקים אותנו, אחי. אני יודע. לא, בודקים את החדר. תעביר לי את זה, תעביר לי את זה. תעביר לי את זה. יופי, אחי. Not here, should hide us somewhere else. למה הוא לא מחביא לי את זה? תחלם איתנו. שורתי. למה שם משהו הולך? הופה, תוכה, אחי. בוא נראה מה. יאללה, בהצלחה. תודה. פתאום נמצא לך את הפתמות או משהו. לך תדע, זה שאומר נראה לי קצת מטריד. טוב, אתה נקי אחי, אתה נקי, אין עליך כלום. כן. אוו, תראה, יש לי אישה. מה? אוו. אתה לוזר. תראה את אשתי אחי. לי בטח יש שני נשים, אחי. לינדה, I got a plan to get out of here. Good. What can I do? Don't worry. I got someone helping me in here. Who's that? His name's Vincent. Seems legit. Are you sure? I mean, we both thought we could trust Harvey. But this guy wants me to help him as much as I do. What? Why? I don't know yet, but I'll find out. انت عدين لو بتاخ بي. כן, אני חושד. מותר. So, how's Alex? Well, it's been 6 months. He misses his father. יש לך ילד. Shit. יש לי אישה, יש לי ילד. מה אתה חושב? אני מתעכב בחיים. אתה בטול בן 40, אחי. Has he found out? לא. Listen. It's fine. He still thinks you're in Italy helping your uncle. Good. Any trouble from Harvey? הוא חושב שאתה, איזה אבא שקרן אתה. He won't find us. עדיף כבר שלא יהיה לך ילד, אבא שקרן מסריח. I got us a new place. We should be safe for now. That son of a bitch. Baby, baby, listen. We'll get through this. We just have to stay focused. Hey, why are you still waiting? Nobody's coming for you. Maybe she just missed her bus. I'll wait some more. לך תזדהן, פרטיזן. No more are coming in today. You want to make a phone call? Or you want to go back to your cell? I'd like to make a phone call, sir. Let's go. היא בהיריון, אחי. קרול, why aren't you here? Because I'm at home, expecting our baby. Please, we've talked about this. No, you've talked about this. I didn't even see it all. You're in prison. I'm gonna be out soon. Listen to yourself, Vincent. This isn't who you are. Is this how you want your future child to remember you? No. But I need to take care of the Harvey situation. Carol, you know that he killed Gary. He was my family, my own brother. מה? ארווי, אחי, ארווי הגדול הזה שרבנו איתו? הוא הרג את אח שלי. לא, זה לא הגדול. זה הגדול שנלחמנו איתו, היה השליח של ארווי. אה, וואלה. ואתה גם ארווי, עשה לך בעיות. ארווי רודף אחרי המשפחה שלך. כן. יש לך אישה לא מכבדת בכלל. אישה קשוחה. אחי, אני רוצח, מה אתה דפוק? פחד שהיא צריך לתת תינוק. איזה ארוחה. ארוחה פיקסלית. תראה איזה תפוח עץ. מאיפה אתה יודע שהוא מהעץ? זה הזמן לברוח. This is the time to run away. Did you hear about the weather? There's a storm coming. I did. It's our window. We'll leave tonight. I'm ready. טוב חברים, פה פרק 3 נגמר, זה ממש ממש על הקצה של הבריחה מהכלא, אנחנו ממש ממש קרובים ליציאה, אני מאמין מאוד שבפרק 4 אנחנו כבר לא נהיה שם, כי זה הולך להיות ממש ממש מטורף, או בפרק 5,
זהו, זה היה פרק 3, אם לא ראיתם את הפרקים הקודמים, יהיה בערוץ שלי, לכו תראו. הקישור שלי שיהיה בתיאור של הסרטון, לכו תפרגנו לו בסאב ולייק. וזהו, נתראה בפרק 4 חברים, יאללה ביי.